שימי לך גם מדבקה אם את רוצה. אבא, מה? תנאל, תנאל. חמודים. יאללה, תאכלי את הארטיק, נטלי, תאכלו את הארטיק שלא ימאס לכם, יאללה. תיזהר, הרגל, תכניס את הרגל, נתנאל. הכל בסדר עכשיו. למה? שי בבי. אז בואי צלמי, אתה ננהג. איפה? אני נהג, שמאלה. אני נהג ואני נהג ואת צלמי. זה יהיה עוד פעשר. אתה יכול לצלם. סגרת את הדלתות? שלושים, מותר לי סוף פה 30. אני אומר, מותר 30 פה. בואו תפתחו חלונות. למה? שהם יבואו, תראו אותם. טוב, לא צריך, אוקיי. לא צריכים, אתה עוד רוצה שזה יראה את הפנים שלך? זה גדול, אה? כן, ענק. אבא, זה מאוד של המדבקה שלי הוא. זה כמו מישהו. תראה, תראה, תראה. זה כמו מישהו, אבל... פריפ, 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 פריפ. חיים, בוא, חיים. מה, הוא לא ראה? הוא לא ראה אותי? מה, לא ראה? איך אתה לא ראה? תסתכלי את זה, המכוניות. בטח, אז קוראים לזה ראם. תני להם פה את זה, איזה יופי, שותים מים. סילה, בבי, שנוכל לצלם. וואו, זה חרבה. הם תינוקות. הנה, יש לך פה, בזה, יש לך את הזה, חבל. תינוקות. נתלי, תאכלי את הארטיק, חבל, אני קניתי לך הארטיק כבר עם מס. לא קניתי את הארטיק, אני לא קניתי. איך קוראים לזה? ראם. ראם. ראם? זה בפיליפינים, בטגלוג זה אוסה. אוסה. אוקיי, בואי רגע, ביבי, תעמדי, תעמדי, לא תסתובבי אליי. שם, שם. הנה תינוקות. זה ריח של... כן, יש תמבין. אני אוהב, בואי, יש לי משהו בו. איזה יופי, וואי, תראו, תראו ילדים, תראו. אחרי שרציתי ללכת, אמרתי, סליחה, נזכרתי, אני תושב אילת. אה, באמת? אמרתי, כן. אפשר לראות? אמרתי, כן. כמה שילמת? 122 שקל, כולל הילדים. זה תושב אילת? אחרי זה הורידה לי עוד 15 שקל תושב אילת. אז 105 שקל. לא, 122 עוד שילמתי. איפה כולם? הנה, פה, הם מטיילים, מה את חושבת? לאט לאט את הולכת, הנה, זה פה בטופ עד, שם יש בסוף בסוף. חיות. וואו. תראי שם בפנים, בפנים, את רואה? אבל אני לא רוצה.
אוקיי. Ladies and gentlemen, today is the 6th of July, of June, and it's 2022, the year, yes. All the family, Okanin family, and also Maranan family, are going now, wow, and Haibar, in next to Yodita. Natalia Okanin, she's here, clap the hand. נתנאל אוקרין is here, clap your hand. נו, נתנאל, אני לא יכול ככה. אוקיי. The best driver in the world. Me is Netel Okanel. She drives in Khaibar, she drives in the all the way around here at Kfish Arava. The champion of Israel, Mr. Netel Okanel. The best girl in the world, Miss Natalia Okanin. Okay. No. לא יכולה לה, אסור לרדת מהאוטו. לא באות לרדת. לרדת. תעמדי בצד. המספר שלו נפל. לא, אנחנו מוצאים פה מהר, כן? הם
נופל, שולם הרבה כסף. קנס, קודם כל. הוא לא יכול לנסוע. צריך להיבדק כל. הם אלינו והכל, בוא נראה אולי זה פה. אני רואה פה מפסרים ככה. וואי, מה זה, זה עופר, לא? זה עצמי. הנה שם, יושבים שם. כן, הנה. וואי, בסוף שם יושבת אחת, כן. הנה שם יושב, אתה רואה? נותנים אוכל, הנה נותנים אוכל. כן, הנה, איזה כיף. אני חושב שאני רואה עוד אחד. הבא! הנה, שחור יושב שם, אתה רואה? אמא שלך רוקדת באוטו. איך אפשר לעשות את זה? תעשי לצד הזה. תעשי עוד לצד הזה, עוד. עוד. עוד טיפה. לא השקעתי. אז מה? אבל לא יהיה לך את הבמפרים האלה. נכון.